ההצעה הזו לגופה לא תשיג את המטרה שאתה רוצה להשיג. יש לי כאן הסבר ארוך ושלם שדווקא רציתי להקריא אותו, רק מנעתם את זה ממני בכל ההפרעות בדרך ולא נשאר מספיק זמן. אבל אני אגיד לך רק דבר אחד. יש בהצעה הזאת עוד בעיה קשה. אתה יודע מהי? לו הייתי מאשר אותה, הייתי סופג טענות קשות מאוד כמעט מכל אלה שעובדים בערוצים 12 ו-13. אתה יודע למה? כי הם היו אומרים לי, תשמע, הצעת הזאת לא מגינה עלינו, כי אנחנו כבר מזמן לא עיתונאים. אנחנו תועמלנים שעושים תעמולה שבינה לבין עבודה עיתונאית אין שום קשר. ואני מציע לך, חבר הכנסת רול, במקום לחפש איך להגן על תועמלנים שמשתמשים לרעה בכוח שיש להם, בכלי התקשורת שיש להם, אני מציע לך, חבר הכנסת רול, גם לדאוג לביטחון ולשלומם של כלל אזרחי ישראל, כולל השכנים שלי, שגם להם יש זכויות. אני מציע לך, חבר הכנסת רול, לבוא ולדרוש שבאמת תהיה פה עיתונות חופשית, שבאמת תהיה כאן עיתונות, תודה, שהיא שומרת סף ולא שידורי תעמולה בוטים. ואני אגיד עוד משפט אחד אחרון. אתה יודע, המצב שלנו, חבר הכנסת רול, בהקשר הזה, לצערי, הוא אפילו יותר גרוע ממה שקיים במדינות טוטליטריות. אתה יודע למה? כי במדינות טוטליטריות אנשים יודעים שהשידורים הם שידורי תעמולה פוליטית עלובה. פה זה מתכסה באצטלה של התקשורת הנשכנית, הלוחמת. נו, בחייך, על מי אתם חושבים שאתם עובדים? אף אחד כבר לא מאמין לסיפורים האלה, ולכן, חבר הכנסת רול, אין שום מקום לתמוך במדיניות הצבועה הזאת שאתה מציע בהצעת החוק הזאת, שמפלה בין דם לדם, תודה. שמפלה בין אנשים לאנשים. תודה רבה. תודה רבה.